בוקר טוב, תראו אותי מחזיקה מצלמה ביד, נכון שזה חדש? כן. זה גם כבד. בכל מקרה, היום אני הולכת לעשות משהו שאף פעם לא עשיתי. וזה קודם כל לצלם סרטון ככה, חלק מהזמן לפחות, בלי חצובה, בלי עניינים. אני הולכת לצלם אותו במטבח, כי הגיע הזמן להכין עוגה, לכבוד. 100,000 עוקבים בטיקטוק. ככה רואים מה אני עושה, אבל לא רואים אותי. אני חושבת שהצלחנו. אני קצת כאילו כפופה כל הסרטון. אבל אני דווקא סבבה, זווית סבבה, טלפון פה. עכשיו תראו, אני בן אדם עסוק, יש לי שני ילדים, אחד קטן מאוד, אחד פחות קטן, אבל גם קטן. והצלחתי את הקטן לשים לישון, הגדול, אבא שלו לקח אותו לטפס על דברים. יש לי לפחות 45 דקות עד שהתינוק מתעורר, אבל אפשר להמשיך גם כשהוא פה, כי הוא סך הכל תינוק ממש מוצלח. הוא חמסה. ולמה אני מספרת לכם שאין לי זמן ואני בן אדם עסוק? כמובן כדי להפוך את המידע הבא ללגיטימי, כי כשאני מכינה עוגה רבותיי, אני עושה את זה ככה. אני עושה את זה עם תערובת מוכנה. שום דבר פה לא ממומן, לא משנה אגב החברה, הם כולם אחלה. רגע. יש תבנית. מגניב. ביצים. אני לא טובה בלבשל. אני יודעת להכין שניצלים אחלה. אני לא נהנית מזה בשום צורה. בעצם מה שיש פה זה כל החומרים היבשים של עוגה, כן, בור, זה לא... אם מישהו מחליט כן להכין עוגה מחומרים יבשים, זה לא כזה קשה, אני מסוגלת, אוקיי? יש לי את ה-brain capacity לעשות את זה, אבל אין לי כוח, אין, לא בא לי, ואין לי זמן, ולמה לא לחסוך לעצמי עבודה אם אפשר? זה המוטו שלי בחיים, בגדול. הלאה, חצי כוס מים. שלא תכתבו לי בתגובות שהכמות הזו לא טובה. זאת כוס של 150, אז שמתי פה יותר מחצי, אז אל תהיו מעצבנים בתגובות בבקשה. יופי, שמתי. 3/4 כוס שמן. זה די 3/4 כוס, אז הנה. שמן. אני שונאת לפתוח בקבוקי שמן חדשים, אני מפחד שזה ישפריץ עליי. נכון בתנ״ך היו משמנים אנשים, היו מושכים אותם בשמן, וזה היה כאילו כבוד, היו עושים את זה למלכים נגיד. רק אותי זה כאילו כזה, אחי לא תודה. אין לי בעיה להיות המלכה שלכם, אבל אם אפשר לדלג על החלק שאתם מג'ייפים אותי בשמן, אני מה זה אשמח. כבר עשיתי לכלוך, יופי. לא בטוחה שאני אסיים הכל היום, אז אם אני מחליפה בגדים באמצע, שתבינו שעברנו יום. זהו. רגע. רגע. ומוסיפים את שאר הרכיבים. שאר הרכיבים זה 3 ביצים. בלשבור ביצים אני בסדר גם. כי זה מוטוריקה עדינה, מוטוריקה עדינה is my jam. what I do. תמיד הם אומרים להכניס לתנור חומה מראש בסוף. אם הייתם אומרים לי בהתחלה, היי, לפני שאת מתחילה, חממי תנור, כדי שהוא יהיה אחר כך מחומה מראש. אז אני עכשיו, אני אהיה חכמה, ועכשיו אני אחמם אותו מראש. מהשיר מעלות? 3/4 ו... זה היה מוזר. ואני לא יודעת למה. בכל מקרה, נראה לי סבבה. ואת התבנית הזו, אני הולכת... אני צריך לרפד אותה בנייר אפייה. אני הולכת להראות לכם הק מטורף. חכו. תסתכלו על זה. אני רוצה שזה יהיה מדויק, כן? ואני רוצה לחסוך את הזמן. מה שאני עושה, לוקחת את הנייר אפייה, קפלת חצי, ואז לרבע, ואז אני מתחילה לקפל אותו ככה, רואים? שהחלקים הפתוחים תמיד הם למעלה. עוד פעם, יפה מאוד. עכשיו אני לוקחת את התבנית, אני מצמידה את זה ככה, שמה את זה כאילו כמה שיותר באמצע, ומסמנת את המיפרון. את הקצה,
יפה. ואת הסימון? בואו נגיד שכן, נכפת לכם. גוזרת, בדיוק על הסימון. And... מדהים, נכון? וזה בול מתאים לי. איזה בצד אופים, זהו זה. אני שמה את זה פה. סוגרת את התבני. סוגרת את סוגרת את תראו אותי, אני קרים גורן. סגור. שערה שלי. זה החלק שבו שופכים את זה לתוך זה. יש לי תמיד פוביה שזה ינזל מהצדדים, כי זה מהתבניות המתפרקות האלה. אז אני אוטומטית שמה מתחת כבר תבנית אחרת, כדי שזה לא יקרה לי. יאללה, בוא נעשה את זה. רגע, צריך את השלוחלוך הזה שמנקה את הזה. נראה לי, מה צריך כזה להוציא את הבועות? ככה? כמה זמן? 40-50 דקות. Hey Siri, set a timer for 40 minutes. 40 minutes, counting down. תודה כפרה. בזמן שאנחנו מחכים אתם רוצים לעשות תרגיל אוצר מילים? סתם נראה לכם. הצצתי בתנור, אני חושבת שהגיע הזמן לעשות את מבחן הקיסם. אינסטרומנט מבודד. רגע. זה קשה עם יד אחת. רואים? רואים? אוקיי. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, רואים שזה ג'יגל ג'יגל, ויגל ויגל. אז לא, עוד לא, עוד לא מבחן הקיסם. Many, many minutes later. תקשיבו, לא צחוק? היא נראית ממש טוב. היא גם מרגישה סבבה. כאילו, אני אהפה על עצמי, אבל בואו, זה כאילו, הוא גם מקופסה כזה. אבל היי, היי. היי, היי. ההוגה השנייה בתנור, עוד מעט יוצאת, ואני מתחילה להכין את ה-Italian meringue butter cream, שזה חתיכת כאב ראש, כי בעצם זה מתחיל בלהרתיח סוכר ומים, וזה צריך להגיע אני צריכה להיזכר כמה מעלות, 130 ומשהו מעלות, לא משנה, לא כרגע קריטי המספר. יש לי גם אינסטרומנט למדוד את זה, כאילו, אז צריך להיות סופר סופר מדויק. אז זה בעצם נכנס לתוך הסוכר ונותן לי אינדיקציה מתי הוא בול בטמפרטורה הנכונה, ואז אני צריכה להוציא אותו ולהוסיף אותו לאג ווייטס, לחלבונים שהקצפתי לאט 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 לאט, אחר כך נכנסת חמאה. הרבה הרבה מיקסינג, זה סיפור מה... ההוגה השנייה מוכנה! סמק, איפה אני מניחה את זה עכשיו? יאללה, ביצים. תראו, תראו איזה יפה אני עושה, תראו. בלי שתיקים ובלי טריקים. צריך 8 ביצים. כל הטבעונים בקהל, אני מתנצלת, זה לא המומנט שלכם. אוי לא, אוי לא, רק דיברתי, לא! לך מפה. כן, ההמלצה היא לעשות את זה בקערה נפרדת כל פעם, ואז להכניס. אבל לא, למה שתמר תקשיב להמלצות? למה זה טוב? מה קורה עם הסוכר שלי? למה שורפת אותו בטעות? טוב, אז צריך להגיע ל-115, כרגע זה ל-90 ומשהו שם, בהרתחה. אז יש לי הזמן להקציף את הביצים. זה צריך כאילו להספיק בול בזמן כזה. אז צריך לעשות את שני הדברים במקביל. בוא נגיד שאם עכשיו התינוק שלי מתעורר, אז אין עוגה. למה זה נדבק לה? אני ליטרלי בשתי ביצים אחרונות. יאללה, בוא נקציף. אם זה לא מקציף, בגלל החתיכת צהוב הזה אני אכעס מאוד. תראו. מה אני מתלהבת? כאילו, זה להקציף ביצים, זה הכי קל, אבל מתחשב בתקלות שהיו לי. אני אראה לכם איך זה נראה עם הטרמומטר. אני יודעת שזה הפוך, אני פשוט לא אגע בזה כרגע כי זה רותח, אבל אנחנו בקצת מעל 100,
אנחנו צריכים להגיע ל-115. יש לנו את הביצים שלנו כבר מוקצפות יפה יפה. הוא גם מספר 1. והוא גם מספר 2. ואנחנו בדרך הנכונה. נכון פני? יופי. שינינו מיקום, כי אני רוצה להראות לכם איך זה נראה כשזה מתערבב עם הסוכר הרותח. אני אנסה לא לפגוע בעצמי. 111. 115, יש לנו את זה, בוא נתחיל. זה השלב שבו צריך להוסיף את החמאה. אני אוריד מפה צ'אנק, ואת השאר אני מכניסה לפה תוך כדי שהוא מתערבב לו בשמחה ובססון. בואו נחתוך את העוגות. לזו כבר הורדתי את הטופ. כמו שאתם יודעים, עוגה זה דבר שהוא לא ישר מלמעלה, על כן אנחנו צריכים לנסר קצת ממנה כדי שתהיה כמה שיותר ישרה. רגע, חכו, יש לי גאדג'ט מגניב. לזה קוראים lazy Susan, because she's lazy, because she spins. רואים? אני אהפוך את העבודה שלי ליותר קלה, בוודאות. או שלא, כאילו. עכשיו את כל השאריות כמובן שלא זורקים, כי זה ממש טעים אחר עם הקפה. נסר אותך באמצע. לא לכעוס עליי. נוריד עכשיו את הדיאר או בסוף? בוא נוריד אותו עכשיו. מושלם. עכשיו אני מכינה עוגה בערך פעם בשנה כשלאבי יש יום הולדת. אולי עוד אחת כשלבעלי יש יום הולדת. זהו, אפשר להרים אותך. עכשיו, בין השכבה הראשונה לשנייה, אני רוצה לשים קרם מעורבב עם נוטלה. קצת קרם פנימה. מקווה שזה יצא סבבה. כאילו בא לי שמבפנים השכבות יהיו מופרדות עם נוטלה, ומבחוץ זה יהיה לבן. אני אצטרך הרבה מזה. יש מצב שאני צריכה להכין עוד בש. של מרנג באטר קרים, ונגמרו לי הביצים. Next day. אתמול נראיתי יותר טוב. למה זה? אנחנו ביום השני של להכין את העוגה. כרגע היא נראית ככה. ומה שנעשה עכשיו זה לצפות אותה בעוד שכבה. ואז נוכל באמת להתחיל לקשט עם כל השטויות הנחמדות שקניתי. ובגדול התוכנית היא לקחת אותה לבית ספר ולהפתיע את התלמידים שלי, מי שיגיע. זה בכל זאת סוף השנה. אני אעמיד פנים, כאילו זה לא היה הדבר הכי קשה שעשיתי השבוע. עד שהעוגה נחה במקרר, מה שאני רוצה לעשות זה לקחת את המרנג שנשאר, הקרם שנשאר, ולחלק אותו לשתיים ולצבוע אותו בשני צבעים, בכחול ובאדום. נחשו למה? מי יודע? נכון. כי הלוגו של טיק טוק הוא אדום וכחול. אז אני אצבע, יש לי נורא מעט, אבל אני צריכה נורא מעט. אני אצבע חצי באדום וחצי בכחול. אני מקווה שזה יצא בסינים. ואז גם את זה נשים קצת במקרר. כי זה כבר נהיה נמס לי מדי. הבעיה עם קרם על בסיס חמאה במדינת ישראל זהו שהוא פשוט הופך לשלולית של שמן באיזשהו שלב אם הוא לא בקירור. אז כרגע יש לי קרם לבן, יש לי צבע מאכל אדום, בואו נשים קצת. זה ג'לי כזה. כמה צריך לשים? טיפה? 3? 8? בואו נערבב מולכם כדי שתראו. אוקיי, זה נהיה כזה... בא, בצבע מגניב.
נראה לי שאני אוסיף עוד טיפה, שזה יהיה יותר אדום ופחות ורוד. למרות שזה כן מזכיר את הצבע של הטיק טוק. אני לא משתגעת על צבעי מאכל, אבל זה באמת עכשיו חלק כל כך כאילו קטן בעוגה, ש-I don't care. יו, זה נראה כאילו זה, לא, זה human flesh כרגע. זה הגוון. אבל נראה לי בסדר. ניתן לו לנוח במקרר. וזה, רגע, זה כבר עשיתי. לא לעשות עוד אדום בטעות. וזה כחול, שזה צבע מאכל הרבה פחות איכותי. הייתה חנות אחת בשוהם שמכרה דברים מגניבים לעוגות. ובדיוק כשתמר צריכה להכין עוגה, החנות נסגרה, אין אותה יותר. עליה שלום. ונשארתי עם צבע מאכל כחול מהסופר, שהוא לא מגניב, ואני לא מבינה למה עדיין מוכרים את אלה כשיש את הצבעי מאכל ג'ל. זה תמיד יראה כזה רעיל. מבינים? זה גם צבע מאכל שלא באמת צובע, כאילו תראו, איזה מין כחול זה. סביר להניח שגם אם אני אשים את כל הבקבוק, זה לא באמת יהיה כחול, כרגע זה ירוק. זה טיל. זה לא מתרבב בכלל. אנחנו נתמודד עם מה שיש. עושים מקרר. בגדול הקונספט שיש לי בראש זה לקחת מלא עוגיות מיני שרכשתי מבעוד מועד, לשים על החלק החיצוני כזה, כמו נקודות כאלה, ולמעלה לצייר בעדינות את הלוגו של טיק טוק, ולכתוב משהו בסגנון תודה לכם או תודה לכולם על... ואז לכתוב 100,000. זה מספיק, זה נחמד, כן, כן, זה מה שאני אעשה. עכשיו, איך אני כותבת את זה? אז יש לי את הזה הצבוע. בואו נחפש שנייה את הלוגו של טיק טוק. אוקיי, יש לי את הלוגו. כן, יש לי כזה, שזה כמו קרם פנינה כזה, שנשאר לי מפעם קודמת. זה לא יצא מדויק כמו בתמונה, בוודאות. אבל אנחנו ננסה. ואולי את הכיתוב, אני אעשה שבלונה מנייר, ואני אפזר, רגע. אני אעשה שבלונה מנייר, ואני אפזר מסביב סוכריות. ואז יהיה לי את הכתוב בלי שאני אצטרך לכתוב. אבל צריך להכין שבלונה. האם יש לי כוח להכין שבלונה? אין לי אפילו מדפסת פה כדי להדפיס את זה כמו שצריך. שיש. טוב, נראה. If you're feeling down, I just wanna make you happy, baby. אני חושבת שהעוגה התקררה קצת. בואו נתחיל עם הדבר שאני בטוחה בו, אוקיי? אז יש לי עוגיות. שזה לא יתהפך לי. משהו רעוע. אז יש לי עוגיות שוקולד צ'יפס קטנות. בואו נראה אם זה מחזיק בכלל. יום ימלא, ימלא, ימלא. לא ייפול? אם אני דוחפת את זה ממש חזק, כאילו. איזה חמוד האורח הקטן, תראו. איזה חמוד הקטן. אוי לא, מה אני אעשה עם כל כך הרבה עוגיות? או, גם זה חמוד. עכשיו העניין הוא, אני לא יודעת אם זה יחזיק. אולי פשוט אני אוריד את החלק ה... אני אפתח אותם כזה, ואז זה יחזיק יותר טוב, אז אני נשארת עם ה... נראה לי שכן. או, זה טעים. זה יותר טעים ממה שזוכרתי. אוי לא, היא נשברה לי. איך אנשים שעובדים בזה לא מתחרפנים כשדברים לא מצליחים להם? תמיד, אצלי תמיד משהו משתבש, אני מכינה עוגה, תמיד משהו משתבש. בדרך כלל בחלקים האלה של הדקורציה. Something usually goes wrong. בואו נמשיך, בואו נגמור עם זה כבר. אני אקח את השיט הזה שהכנתי האדום והכחול, נשים את זה בכזה מזלפים. אין לי מזלפים, אני אקח כאילו זיפלוגס כאלה. אני אקח כאלה מאיקאה, זה אמור לעבוד. אני מזהה פה כבעיה של טקסטורה, אבל זה טוב. וואי, הקפאתי את הבית שאתם לא מבינים, כפו פה, כפו. אחד. זה יכול להיגמר מאוד גרוע. מאוד מאוד גרוע. יש. שתיים. אז אנחנו רואים, יש לנו, אני אעשה קודם את הצבעונים ואחר כך את הלבן נראה לי, נכון? זה דבר הגיוני לעשות, או שלא? לא יודעת. קודם אדום או קודם? קודם אדום או קודם? קודם איזה? קודם אדום, נכון? אחר כך כחול מכוער, אוקיי. בוא נעשה קודם כחול. בוא נעשה קודם טסט על איזה, על פצד או משהו. אוקיי, כרגע זה מטפטף בכחול. או, זה נורא, זה לא טוב!
זה לא טוב, זה לא עובד. זה פשוט מטפטף, כאילו, אוי, זה נורא, זה נורא. נמזמז את זה קצת. זה לא עובד. הכחול לא עובד. לא עובד הכחול. בואו ננסה את האדום. האדום עובד בערך. אני לא יודעת מה לעשות. לא, לא עובד. מה נעשה? אני יודעת מה אני אעשה. אני יודעת. אוקיי, מה שאני אעשה, אני אקח אבקת סוכר, ואני ארבב אותה עם צבע מאכל וקצת מים, וזה אמור לעשות רויאל אייסינג כזה. וזה אמור לעבוד, תיאורטית. אני כישלון. הייתה לי הרגשה שזה gonna suck. וצדקתי. תראו. הצלחתי לעשות משהו עם החיים שלי. טוב, אני חושבת שעכשיו זה יעבוד. רואים? די, אתה צריך לעשות את זה וזהו, ואם זה יצא מכוער, זה יצא מכוער, ואנחנו נתמודד, נכון? אין מה לעשות. יש לי את הדוגמה שלי. אני אביא את העוגה. הנה זה קורה. אוקיי, זה לא יצא גרוע. אוקיי. בוא נכין עכשיו כזה אדום. אם זה לא סמיך, אי אפשר לצייר עם זה. יש לי עוד מזרק. הוא מאוד קטן אבל. אני... תוהה כמה... אני פשוט, אני אמשוך. אומייגאד, תראו את זה. אלוהים שיעזור, אוקיי. Trust the process. זה לא כל כך נורא. טוב, זה קצת נורא, אבל לא כל כך. אולי, כזה תיבש. אוקיי. אוקיי. אולי אני אתחיל לגזור את ה-100K, שאני לא רוצה לגזור את ה-100K, אני רוצה פשוט... כן, אני רוצה לגזור את ה-100K, אני אשקיע. פעם אחת תשקיעי במשהו בחיים שלך. יש! אני לא כותבת שום דבר אחר, אין לי כוח, לא מעניין אותי. בוא נתחיל לזרוק סוכריות. בואו נוריד את הניירות. תמיד יש את השלב בלהכין עוגה שכל המוסיף גורע, ואני בדרך כלל עושה שני צעדים מעבר לשלב הזה. הפעם זה לא יקרה לי, אני הולכת לעשות את זה וזהו, וזהו. אז אחרי ליטרלי שעות של עבודה, סיימתי, עוגה מוכנה. רוצים לראות? הופה, תעשי סיבוב. אני חושבת ש-I did pretty well, בסך הכל היה בסדר. זה לקח הרבה יותר מדי זמן לעוגה שהיא כנראה לא מספיק טעימה בשביל כל הזמן הזה. האם אני אעשה את זה שוב? לא. האם זה היה שווה את זה? כנראה שלא. האם תלמידים שלי ישמחו לאכול אותה בשיעור הבא? כנראה שכן. הפעם לא היה לנו שיעור אנגלית, היה לנו כישלונות אפייה. אבל בכל מקרה, אני הייתי תמר, ואנחנו נתראה בשיעור הבא. ביי!